ייתן גב ללוחם הזה, והלוחם הזה עשה, יחד עם כל החברים שלו, כל החברים הגיבורים שלו, עשה עבודה למופת. חברים, אתם אומרים ילד בן 12 ודי עם זה. ילד בן 12 שהוא מחבל. שמזמינים אותו לכאן. אני רוצה להגיד שמח"ש הורסת את ההרתעה של מדינת ישראל, שמח"ש פוגעת בלוחמים שלנו.